קייק קלק אנד, זה השם המלא של הכלי הזה. רכבנו עליו בהשקה המקומית לא מזמן, עשינו סיבוב קצר, זה סקרן אותנו מאוד ורצינו לקחת אותו למבחן קצת יותר מקיף. אז הנה אנחנו כאן ביער אשתאול, מסתובבים פה בשטח, נהנים, אפילו קרוב לאיקאה. קייק הוא מותג אופנועים חשמליים שוודי שהוקם בשנת 2016 ומאז הציג 5 פלטפורמות של אופנועים חשמליים קטנים. החברה מפתחת את האופנועים בעצמה כשהמאפיין העיקרי הוא העיצוב הנקי, הייחודי והמודרני. הקלק הוא דגם הקצה של החברה והוא מציע משקל של 79 קילוגרם ומכלולים איכותיים כמו בולמים מתכווננים של הולינס. המנוע מפיק 10 קילוואט שהם כ-13 כוחות סוס וחצי, מה שאומר שהוא מתאים לרישיון נהיגה A2 וביטוח החובה הוא של כ-50 סמ"ק. המומנט המרבי במנוע 4 כגם נקודה 3, שעם יחס העברה מגיעים לגלגל כ-25 כגם כבר מסלד אפסי. הסוללה בקיבול של 2 קילוואט שעה נקודה 6, וזמן הטעינה עומד על כ-3 שעות ל-100%. טווח הרכיבה כ-85 קילומטרים ברכיבה משולבת וכ-3 שעות רכיבת שטח. ניהול המנוע כולל 3 רמות של כוח ו-3 רמות של בלימת מנוע, שיש אפליקציה יהודית שבה גם ניתן לבחור מצב אישי ולכוון בו את הפרמטרים. החישוקים צרים בקוטר 19 אינץ' ובלם הדיסק הקדמי עם קליפר רדיאלי של פורמולה. העיני הסופי מתבצע באמצעות רצועת קבלר. הקלק מטשטש את הגבולות בין אופניים חשמליים לבין אופנועים חשמליים. הממדים קטנים, אם כי המושב שגובו 926 מילימטרים גבוה למדי. המנוע חזק בתאוצות מהמקום והוא מקביל למנוע 250 סמ"ק. מכיוון שזה מנוע חשמלי, המומנט המקסימלי מגיע ממש עם הזינוק והוא אחיד לאורך חלק נכבד מתחום הסלד. המהירות המקסימלית בכביש מדגדגת את ה-120 קמ"ש, בדומה לאופנוע 125 סמ"ק. ההתנהגות בשטח כלילה ואפילו מגניבה. זה לא אופנוע אנדורו ולא יכול להחליף אופנוע אנדורו, אבל זה פלייבייק מגניב שמאפשר שעשועי שטח רבים, כולל סינגלים, טיפוסים, קפיצות וגם סלעים, ובהרבה הנאה. גם ההתנהגות העירונית טובה בסך הכל, כששוב, הגבולות בין אופנועים לבין אופניים מטשטשים. החיסרון הגדול של הקלק הוא המחיר. כמעט 63,000 שקלים הוא עולה בישראל, קצת יותר ממחירו בארצות הברית, 14,000 דולר, וממחירו באירופה, כמעט 13,000 אירו. יש גם גרסה זולה יותר עם בולמים פשוטים יותר ועם שרשרת עיניה במקום רצועה שעולה 10,000 שקלים פחות. בגלל המחיר הגבוה, הקייקלק אינו מיועד לרוכבים רבים אלא לקהל יעד מאוד ספציפי. אנשים שבשבילם הקלק הוא מוצר לייפסטייל כמו אייפון או טסלה. הוא יהיה מעניין ככלי אורבני לבתי קפה וימשוך הרבה מאוד מבטים וגם ייתן ערך מוסף כאופנוע שעשועים לשטח שמספק הנאה רבה ובשקט מוחלט. צעצוע מגניב למי שהפרוטה מצויה בכיסו ורוצה להיות מיוחד יותר מאחרים.